מוריי ורבותיי, אנחנו נתחיל עם מה שלא כתוב בחוברת. שאלו את הרב קניבסקי על נוסח אשכנז. בנוסח ספרד זה שונה, אבל בנוסח אשכנז אומרים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות. בנוסח ספרד לא אומרים מלחמות. במקום מלחמות. בנוסח ספרד לא אומרים מלחמות. אומרים במקום מלחמות נפלאות. נוסח אשכנז אומר מלחמות. אז השאלה הראשונה, מה פתאום צריכים להודות על המלחמות? אתה מודה על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות, זה כן, המלחמה לכאורה יותר טוב שלא הייתה. אז למה להודות על זה? זה שאלה ששאלו את רב חיים, ואנחנו כבר שאלנו את השאלה הזאת לפני הרבה שנים, והבאנו תירוץ בשם הרב החתם סופר, ועכשיו רב חיים, כי יד השם הטובה עליו, מיד פתח מדרש. חתם סופר אומר שאתה מרביץ לבן שלך, למי כואב יותר? אז למה אתה מרביץ? בגלל שאתה לא... לילד שלך שכן אתה לא מרביץ, כי אתה לא אוהב אותו. את הילד שלך אתה אוהב, אז אתה מרביץ לו, כי אתה מוכרח לחנך אותו. למרות שזה כואב לך, אתה עושה את זה. אז שהקדוש ברוך הוא עשה לנו את המלחמות, לא צריכים להגיד לו תודה רבה. למה הוא עשה לנו את זה? כי הוא אוהב אותנו. זה החתם סופר. הרב קניבסקי אמר, על פי המדרש כאן, המדרש אומר... המדרש אומר, באוצר המדרשים, כתוב ככה. מה? כתוב כאן ככה. ויצומו וילבשו שקים ואפר לבקש רחמים מלפני אלוקי השמיים, עזרם ומגינם של ישראל. וכחלותם להתפלל, קמו מכרוע על ברכיהם ויעצמו אשתנותם. קיבלו חוזק. מנשרים קלו ומעריות גבירו, וילחמו בעמים ויהרגו בהם הרג רב. אמר רבי יצחק בר נחמני, באותה שעה תפס הקדוש ברוך הוא 70 שרים של מעלה משרי אומות העולם, ורצח אותם במרצע של אש. ויאמר להם, הרגו איש את קרובו, ואם ימלט אחד מהם, נפשכם תחת נפשו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ציווה את השרים של האומות להרוג את האומות. הרגו איש קרובו. וכשהיו היוונים, שמעו טוב, כשהיו היוונים מורים חיצים וחרבות, באו המלאכים ונעצו אותם בליבו של היוונים. הווי חרבם תבוא בליבם וקשתותם תישברנה. והיו בני חשמונאים רואים הניסים ואומרים, השם ילחם לנו. אמר רב חיים, לכן אומרים, ועל המלחמות. אתה מבין שבמלחמה הזאת לא היה צד שני בכלל. לא היה צד שני. הם יורים על עצמם. לכן ועל המלחמות, על הניסים ועל התשועות ועל המלחמות. כך הסביר רב חיים. עכשיו, מה זה על הנפלאות? אמרת ניסים, מה הוספת נפלאות? צריך לעשות פה איזה פלא משהו, מה היה? ודאי. איזה פלא? נס זה טבע, פלא זה שונה. נס זה טבע. שמה יסביר כבודו את כוונתו? אומר הרב קניבסקי, עוד פעם, פתח מדרש, שוב, זה אוצר המדרשים. האמת שהמדרש הזה כבר כתוב גם במדרשים אחרים. כתוב כאן ככה. כיוון שראו היוונים שעמדו ישראל בגזירה זו, הייתה גזירה לפני כן והיהודים עמדו בזה, עמדו וגזרו, כל מי שאשתו הולכת לטבילה ידקר בחרב, וכל הרואה אותה הרי היא לא לאישה ובניה לעבדים. מי שרואה אישה יהודיה הולכת לטבילה, לוקח אותה לעצמו, זה אשתו, והילדים שלה עבדים שלו. גזירה נורא.
כיוון שראו ישראל כך, מנעו עצמם מלשמש. וכיוון ששמעו יוונים כך, אמרו, הועיל ואין ישראל משמשים מיתותיהם, אנו נזקקים להם. כיוון שראו ישראל כך, עזרו על נשיהם בלא תפילה בעל כורחן. אמרו ריבונו של עולם, בעל כורחן, שלא בטובתנו, שאין האישה רוצה להישב תחת בעלה בלא עונתה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, הועיל ועשיתם בלא כוונה, אני אטהר אתכם. ופתח לכל אחד ואחד מהם מעיין בתוך ביתו. והיו נשיהם טובלות בתוך בתיהם, ונתקיים עליהם מקרא זהו, שאבתם מים בסוסן ממעייני הישועה. ונתקיים עליהם עוד מקרא זה, אם רחץ השם את סועד בנו ציון. כך כתוב במדרש. נו, זה לא פלא שלכל אחד נהיה מקווה בבית. זה הנפלאות. אז אמר רב חיים, למה אצל האשכנזים, בעל הניסים לא אומרים בעל הנפלאות? בעל הניסים אומרים על הניסים, על הפוקד ועל השעות ועל המלחמות. שעשית. איפה אנחנו אשכנזים, איפה כן אומרים על הנפלאות? בהנרות הללו. שהנרות הללו קודש הם, אלה נושא לסומש מהם, אלה נראות המלבד, כדי להודות אולי לשמך הגדול, הניסיך ועל נפלאותיך. שם אומרים, למה? אמר רב חיים, כיוון שזה נס שהיה רק בפורים, רק בחנוכה. אז על הניסים, שזה כותרת, גם לפורים, אז לא אומרים את זה. בהנרות הללו, שזה רק לחנוכה, שם כן אומרים את זה. עד כאן, מה שלא כתוב בחוברת, למה? כי שכחתי, הייתי לחוץ השבוע מאוד ושכחתי את זה, זה משבת שעברה, מיום שישי שעבר זה. דבר נוסף, לא מיום שישי שעבר, אלא מיום שלישי שעבר. שאלו את רב חיים, למה בפורים לא אומרים, עמדת להם בעת צרתם? שמתם לב לזה? איך אתה אומר בחנוכה, ואתה ברחמך הרבים, עמדת להם בעת צרתם, רבת את ריבם. איך אומרים בחנוכה, ואתה ברחמך הרבים, הפרת את עצתו. למה? בפורים. מה היה בדרך הטבע? בפורים, אז מה? זה לא נקרא שעמדת להם בעת צרתם? מה הוא עשה, אם הוא לא עמד לנו בעת צרתם? התשובה רבותיי, אמר רב חיים, כתוב בגמרא בסוף מסכת סוכה שהייתה אישה אחת, איזה אישה, בחורה, נערה, והייתה בת כהנים. והיא ראתה את ההצלחה של האלה, איך קוראים להם? של היוונים. ראתה את ההצלחה, אמרה אני הולכת עם החזקים. חצתה את הקווים, בגדה בעם שלנו והתחתנה עם קצין יווני. לאישה הזאת קראו מרים בת בילגה. לא פחות ולא יותר, היא נכנסה נעולה בסנדליה לתוך הקודש, לתוך בית המקדש. והיא הגיעה למזבח הקדוש, ובעתה במזבח בסנדלה, ואמרה, לוקוס, לוקוס, עד מתי אתה מחלה את ממונם של ישראל, והיא אתה עומד להם בעת צרתם. מה זה לוקוס? לוקוס ביוונית זה זאב. כמו הזאב אוכל כבשים, ככה גם המזבח אוכל כבשים. היא רצתה לבזות את המזבח, אז היא אמרה לו לוקוס, לוקוס. ומה היא אומרת לו? עד מתי אתה מחלה את ממונם של ישראל, והיא אתה עומד להם בעת צרתם. מה הבעיה שלה? שלא היה לה קצת סבלנות. אם היה לה קצת סבלנות, אז היא הייתה רואה איך בני חשמונאי, שהם היו כהנים, מעולם לא דרכו בצבא, לא יודעים איך אוחזים נשק, מעולם לא למדו דרכי מלחמה, איך הם, הכהנים האלה, יוצאים למלחמה ומנצחים. באמת איך? התשובה היא בזכות הלוקוס, בזכות הקורבנות. רק מה? בלי סבלנות אי אפשר לדעת כלום. מרים אמרה, ואי אתה עומד להם בעת צרתם. אז שאנחנו באים להודות להשם על הניסים של חנוכה, איך אנחנו אומרים? ואתה ברחמך הרבים, עמדת להם בעת צרתם. למה? בגלל מרים. שהיא אמרה, לא עמדת, אנחנו אומרים, כן עמדת. ככה הסביר הרב קניאבסקי, ועכשיו אנחנו עוברים לשיעור הכתוב בחוברת שלפנינו. מה, זה לא עובד? יש בעיה בסרבר. ובכן, מוריי ורבותיי, באים מקץ שנתיים ימים, אלה ששולחים דברים בשביל השיעור, אני מודה מאוד על כל משלוח, זה עוזר לי ואני נהנה מזה, אבל
בבקשה לשלוח עד יום רביעי בבוקר. למה? שאחר כך, בדרך כלל רביעי אני כבר מדפיס את השיעור, ואז כבר לא מצליח להכניס את הדברים. ויהי מקץ שנתיים ימים, ופרעה חולם, והנה עומד על היאור. מקץ שנתיים ימים, ופרעה חולם, והנה עומד על היאור, והנה מן היאור עולות שבע פרות יפות מראה ובריאות בשר, ותראינה באחו. והנה שבע פרות אחרות עולות אחריהן מן היאור, רעות מראה ותקות בשר, ותעמודנה. סוף דבר, הוא גמר לחלום, אז מה כתוב? ויקץ פרעה, סוף פסוק ז', ויקץ פרעה והנה חלום. וכל זמן שהוא לא הקיץ, זה לא היה חלום. רק שהוא הקיץ, זה נהיה חלום. מה? זה החלום את החלום. התשובה היא, כל זמן שהוא לא הקיץ, אז הוא חלם, הוא חשב שזה האמת. רק כשבן אדם מקיץ, הוא נזכר שמה שהוא חלם זה היה חלום. אבל כשהוא עדיין ישן, אז הוא חושב שזה המציאות. אומר על זה ספר דרושים ולקחי מוסר מתלמידי הגוהן, מתלמיד הגוהן למורדכי בנט, אומר שלא רק בחלום של פרעה זה ככה, גם בכל ההלכי ילך אצלנו. אדם חי 70 שנה, והכל חלום. מתי הוא נזכר בזה? אחרי שהוא מת, חבל. מי שיש לו שכל, מתעורר לו קצת קודם. ויקץ פרעה והנה חלום. אם אתה מתעורר רק בסוף, הפסדת את כל מה שאתה יכול לעשות. מי שיש לו שכל מתעורר קודם. אדם נמצא בגלות וכל היום אומר, ושוב השם את ציווה ציון, היינו כחולמים. מה פירוש? ועכשיו מה אתה? לא חולם? התשובה היא, גם עכשיו אני חולם, אבל אני חושב שזה המציאות. אבל בשוב השם את שיבת ציון, אז היינו כחולמים. מוריי ורבותיי, יש מהגאון מווילנה, כתוב בגמרא במסכת ברכות, שאדם שיושן שבעה ימים בלי חלום, נקרא רע. שואל הגאון מווילנה, מה רוצים לבן אדם? הוא ישן טוב, מה רוצים לחיים שלו? והתשובה היא, הרי כל השבוע בן אדם רץ, עושה דברים, והוא בטוח שזהו זה, ככה הוא עושה. והוא באמת עושה. מתי הוא נזכר שזה הכל חלום? בשבת, כשאסור לעשות כלום. ויהי בעיניך כאילו כל מעשיך עשויים, אז בן אדם מבין שזה הכל היה חלום. אבל אם אחד ישן שבעה ימים בלי חלום, כלומר גם בשבת שממשיך לחשוב שזה המציאות, ככה הוא נקרא רב. ככה אומר הגאון מווילנה. וכיוון שהזכרנו את זה, אז אני אגיד לכם מה ששמעתי עכשיו, לפני שעה. אתם יודעים מה שכולם אומרים על הסביבון, למה משחקים בסביבון בחנוכה? שזה הכל מלמעלה. אבל הוא הוסיף עוד שני קנייצ'י. קנייצ'י ראשון, זה אבל ברור שאתה יכול לסובב. אתה יכול לסובב. אבל איפה בסוף ייפול על ההי או על הגימל? גם את זה אתה יכול לעשות? וזה אתה יכול להשפיע? אז זאת אומרת, השתדלות אתה יכול לעשות, אבל למה יעשה לקבוע את זה, אתה לא יכול שום דבר. אתה צריך לעשות את זה, סובב, אבל שיהיה לך ברור שאתה לא עושה שום דבר בסוף. זה הכל הקדוש ברוך הוא קובע. יכול להיות שאתה תלך לשוק כל היום ותעבוד 26 שעות ביממה, ומשכורת לא תקבל. זה רק הוא קובע, אתה סובב, אבל איפה זה ייפול, זה רק הוא קובע. אבל עוד דבר יש כאן, עוד קנייץ'. ואם סיבבת חלש, או סיבבת חזק, זה ישנה אם יצא לך ג' או ה'? לא? ככה גם ההשתדלות. צריך לעשות השתדלות נורמלית. זה שתעשה עוד יותר חזק את ההשתדלות, זה לא... זה הכל מלמעלה. אתה צובב, אתה צריך לעשות את זה, אל תשתולל, תעשה מה שצריך, וזה הכל. כי לא אתה קובע מה יהיה. להפך, אתה תקבל עונש לפעמים, השתדלות פעמיים. אצל יוסף הצדיק היינו. תסובב יותר מדי, תבזבז את הזמן. זה פילי פלאים, באמת הערה מאוד יפה. טוב, עכשיו פרעה שומע את כל הפתרונות של היועצים שלו, והוא לא מקבל את זה, ואז מה עושים? רואה שר המשקים שהמצב מידרדר. פרעה ממש מרגיש לא טוב, אז הוא החליט, הוא יגיד לו. את חטאי אני מזכיר היום, פרעה קצף על עבדיו, והייתן עוד במשמר בצער הטבחים, אותי ואת שר האופים, ונחלמה חלום בלילה אחד אני והוא,
איש כפתרון חלומו חלמנו, ושם איתנו נער עברי עבד לשר הטבחים. אומר פרעה, תביאו אותו. נעמד יוסף לפני פרעה, בחור בן 30, שחצי מהחיים שלו, חצי מהחיים, כמעט חצי מהחיים שלו, הוא עבד ואסיר. אומר לו פרעה, שמעתי עליך שאתה אלוף העולם בפתרון חלומות. שמעתי עליך, תשמע חלום לפתור אותו. מה עונה יוסף? בלעדיי. איזה מילה. אייזן. בלעדיי, אלוקים יענש. אני לא יודע כלום. בלעדיי. אתה אומר, שמע, באמת? איך היה לו את הכוח לעשות את המילה הזאת מהפה? בא רב חיים שמואל לויץ ואומר, אתה רוצה לשמוע מילה? תסביר לי איך פרעה הרשע הזה. פרעה היה אדם אכזרי, לכל הדעות. לא רק זה, אלא הוא שנא יהודים. יש חוקים במצרים, חוקים אנטישמיים. עברי, כן? עבד, הוא שויט ואינו ראוי, ועברי אפילו את לשוננו לא מכיר. אחרי שהוא שומע את כל ההקדמות האלה, מה אומר פרעה? אין נבון וחכם כמוך, אתה תהיה על ביתי ועל פיך אישה כל עמי. מה קרה? התשובה היא, פרעה חיפש בן אדם חכם, אבל הוא פחד מבן אדם חכם. כי בן אדם חכם יכול להיות יותר מדי חכם, ואז יהיה על חשבון פרעה. כשהוא שמע את יוסף אומר, בלעדיי, אלוקים יענה שלום פרעה, אמר, אם ככה אתה תהיה על ביתי. אתה תהיה. בן אדם אומר בלעדיי ונראה לו שהוא מוותר על משהו, עד רבה, זה מה שנותן לו את הכבוד. פרעה ראה, הוא אתה יודע מה, ממנו אין מה לפחד. עכשיו שלח פה יהודי, שבוע שעבר אמרתי לכם וורט על והבור ריק, אין בו מים, קצת גימטריה, אתם זוכרים? ריק, 300 בגימטריה, אין בו מים. בלי יוד. אז אני לא זכרתי מי אמר לי. אז השבוע הוא שלח עוד וורט עם השם שלו. עכשיו אני כבר יודע. רבי יוסף מאיר ברנשטיין מקריית ספר. עמוד 4. וכאן הוא שולח דבר חדש. בלעדיי. אתם זוכרים את הוורד של הגוין על מחצית? המילה מחצית מורכבת בחמש אותיות. מם, ח, צדי, יוד ותו. צדי זה צדקה. מה צמוד לצדי? חי. ויוד זה חי. ומה רחוק מהצדי? מת. כי צדקה תציל ממוות. זה הוורד המפורסם של הגוין. על הדרך הזאת של הגוין הוא אמר פה על הבלעדיי. הוא אומר קודם כל, מה זה האות המרכזית במילה בלעדיי? עין. עין, למה? אדם שמעיין יודע שזה בלעדיי. אדם שחי בחלומות, הוא חושב שזה אני. זה אחד שקצת מעיין יודע בלעדיי. למה? אתה יודע טוב מאוד שאם השם פעם אחת מסיר טיפה את עשיית הנשמיה, פתאום אתה לא לעניין אתה. ואם הוא מחזיר לך את עשיית הנשמיה, אתה פתאום כן לעניין. זה ברור. אבל מה צריך שזה קצת עין, קצת לעיין. אז עין זה לעיין. ואז אתה יכול להגיד את הבלעדיי. מה יש בשתי הצדדים של העין? דל. אם אתה מעיין, אתה יודע שאתה דל. מה יש רחוק מהעין? בי. בי, נכון? מי שמעיין יודע שהוא דל, והוא רחוק מהבי. אבל הוא מוסיף בגימטריה קצת יותר. דל זה למד ודלת. למד פחות דלת כמה זה? 26. למה? כי אם אתה מעיין, אתה יודע שזה הכל י' כ' ו' כ'. ומה רחוק ממך? י' וב'. כמה זה י' פחות ב'? ח'. כי אם אתה לא עושה את החשבון הזה, אז אתה חוטא ומחטיא את המטרה גם, לא רק חוטא. זה נערב יוסף מאיר ברנשטיין. אנחנו ממשיכים הלאה לפרק מ"א פסוק כ"ז. פרק מ"א פסוק כ"ז, ושבע הפרות הרכות והרעות העולות אחריהן שבע שנים הנה. איזה שבע שנים? אתם בכלל לא איתי. עוד פעם סתכלו בפנים, פרק מ"א פסוק כ"ז, ושבע הפרות הרכות והרעות העולות אחריהם שבע שנים הנה. איזה שבע שנים? עוד לא כתוב. לא כתוב.
ושבע שיבולים הריקות שדופות הקדים יהיו שבע שני רעב. והפרות מה? לא שבע, זה רק שבע שנים, לא רעב. הרי זה אותו דבר, אז למה הוא לא אמר? כי מה ששניהם ביחד, אותו דבר. בוא תראה את הסימטריות, תסתכל פסוק אחד קודם. פסוק אחד קודם, פסוק חפב. שבע פרות הטובות, שבע שנים אינה. ושבע השיבולים הטובות, שבע שנים אינה. חלום אחד הוא. הבנתי. פסוק הבא. שבע הפרות הרכות והרעות הלא זוכרים, שבע שנים אינה. ושבע השיבולים הרכות והשיבולים הטובות, הם יהיו שבע שני רעב. אין פה סימטריות. לא כמו הפסוק הקודם. אז אומר הרב ארץ מגורי אביב, הוא מביא מהספר בניין אריאל. תראו רבותיי, כשחלם פרעו, הוא חולם על פרות והוא חולם על שיבולים. מה יותר מסתבר שעולה מהיאור, שיבולים או פרות? שיבולים. שיבולים. בסוף מה? הפרות הוא רואה אותם עולות מהיאור. ואת השיבולים מה הוא רואה? עולות. הוא לא רואה דווקא ליד היאור. הבין יוסף ככה. פרות עולות מהיאור, יאור זה שייך רק למצרים. הפרות זה מצרים. שיבולים, הוא ראה דווקא ביאור, לא? סימן שזה נוגע לכל המדינות. הרי העולם כולו היה ברעב, לא רק מצרים. להבדיל מכל העולם, במצרים היה רעב רק שנתיים, לא שבע. אבל בכל העולם, המשיך להיות רעב, הם באו לקנות. ומילא זה מה שכתוב פה. אומר יוסף לפרו בפסוק חף זין, שבע פרות הרכות והרעות. זה שבע שנים. לא שנות רעב, שבע שנים. למה? כי במצרים לא יהיה שבע שנות רעב. אבל שבע השיבולים הריקות יהיו שבע שני רעב. זה באמת שייך לרעב, כי זה יהיה במדינות שליד, לא במצרים עצמם. לא כתוב שאחרי שנתיים עוד באו לקנות. מה? לא כתוב שאחרי שנתיים באו לקנות. באמת? אחרי שנתיים, אז התחיל כבר לגדול במצרים. מי אומר שבאו לקנות? שיעקב הגיע לקנות. לא באו לקנות. תראה לי בבקשה שלא כתוב שבאו לקנות. איפה כתוב שכן? בבקשה, אני אראה לך שכן. אדרבה, מוכן לקנות. בסדר, בבקשה. פרשת ויגש? לכהנים, לכהנים. פרשת ויגש? לכהנים. הם נשארים הקרקעות שלהם. נכון. למה, למה? כי מה שזה היה להם מתנה, מפרוש הוא ייתן את האוכל. אז הם לא היו צריכים למכור את זה בשביל האוכל. והם אחרי כן היו צריכים למכור את זה. ויושב יוסף את אביו ואת אחיו ויתן להם אחוזה בארץ מצרים במיטב בארץ בארץ רמסס כאשר ציווה פרעה ויחלקי יוסף את אביו ואת אחיו ואת כל בית אביו ולחם לפי עטף ולחם אין פרק ממזיים פסוק י"ג ולחם אין בכל הארץ כי כבד הרעב מאוד ותהילה ארץ מצרים וארץ כנען מפני הרעב וילקט יוסף את כל הכסף הנמצא בארץ מצרים ובארץ כנען בשבר אשר הם שוברים ויביא יוסף את הכסף בית הפרעה ויתום הכסף מארץ מצרים ומארץ כנען ויאמר יוסף עבור מקניכם ויביאו את מקניהם איפה כתוב שהפסיקו לבוא? מקניכם הוא דיבר על מצרים ברש"י נכון שהפסיק במצרים באותו רגע שנתן להם לחום אני שומע, אתם רוצים מקור לזה שבשאר המדינות זה לא הפסיק לחפש בלי נדר. גמר, הוא לא צריך לריב. עכשיו רבותיי, מה? רק אדמת הכהנים. רק אדמת הכהנים, מה הוא אומר? לא יש לכם חוקם, ולכן לא יצריכים לקנות מיוסף, ולכן לא יצריכים לקנות בקרקעות. וכמה זמן היה רב? נתן. אחרי זה נתן להם לחום. אבל הוא קנה אותם, נתן להם לחום. מה אתה אומר, על אדמת הכהנים? רק אדמת הכהנים. זה כתוב במדרש בעניין אריאל, מה שרב אומר. נו, מה כתוב באדמת הכהנים? מדבר. טוב. מוריי ורבותיי, אנחנו ממשיכים הלאה. די, גמרנו. ממשיכים הלאה. אולי מישהו יודע מה ההבדל? מה, מה? כן? ממזיין יוטט? בבקשה, הרב רב שמואל. יש לך חומש. הרב רב שמואל, יש לך כובע בשביל לאכול? בבקשה, פרק ממזיין, פסוק יוטט.
למה נמות לעיניך גם אנחנו? אומר רש"י, כתוב בספסיך החומים. יש מקור, שכוח הרב אלתר, הצלת את המצב. לא הרב אלתר, הרב, נו מה שמו? נו? טוב. עכשיו, מה ההבדל, מי יודע מה ההבדל בין חוכמה לבינה? בינה זה מבין דבר מתוך דבר, ומה זה חוכמה? ידע, תברים. החוכמה זה הדבר. מבין דבר מתוך דבר זה כבר בינה. זאת אומרת, הבסיס זה החוכמה. מהבסיס, אתה יכול להגיד שיש לו בינה, אבל הבינה מתבססת על החוכמה. נכון? עכשיו, בא יוסף, ופרעה אומר לו, אתה יודע מה? אחרי הודיע אלוקים אותך את כל זאת, אי נבון וחכם כמוך. מה זה נבון וחכם? חכם ונבון. נבון וחכם, אין דבר כזה. מה אומר הרב אשכנזי? שאלה טובה, לא? נבון זה שהוא הבין מתוך החלום את מה שמפרעה לא סיפר. אז הבין דבר מתוך דבר. אחרי זה נתן לו עצה מה לעשות. יפה מאוד, זה הבינה. מה היא החוכמה? להפך, הבינה הייתה שהוא הבין דבר מתוך דבר. זאת אומרת, מאחר ופרעה לא סיפר לו את כל החלום, ויוסף כן פתר לו, אז מזה הוא הבין נבון, הוא הבין דבר מתוך דבר. אחרי זה הוא בא ונתן לו עצות מה לעשות, סימן שהוא חכם. יפה מאוד, מוריי ורבותיי. איך שהסביר את זה. כן. איך שהסביר את זה בפרעה, זה גם, זה החוכמה. יפה. הכרם הצבי הולך בדרך שלכם והוא אומר ככה. הגיע יוסף בן 30, נעמד לפני פרעה, אומר לו פרעה, איך קוראים לך? אמר לו יוסף, בן כמה אתה? 30. שמעתי עליך שאתה בחור חכם. שמא תאמר לי, איפה למדת? אמר לו, איזה בית ספר, איזה גיל? אמר לו, בית ספר יסודי, איפה למדת? אצל אבא שלי בבית. בוא תגיד לך בבית, מה למדת? תורה. הנדסה מה? ליבה, שום דבר? שום ליבה לא. אני שומע. תגיד לי, ותיכון איפה למדת? הוא אומר, תיכון, איזה תיכון? למדתי אצל אבא שלי עד שגיל 17. גיל 17 נהייתי עבד, משרת, ואחר כך בכלא, 12 שנה. אומר לו, פרעה, אני שומע. 12 שנה בכלא ושנה אחת משרת. זאת אומרת, אני מבין, כן. עכשיו בוא תספר לי, אתה, אז חלומות אתה יודע לפתור. אני אספר לך את החלום, סיפר לו את החלום, פתר לו. גומר לפתור, הוא אומר לו, עכשיו תקשיב. ועתה ירא פרעה איש נבון וחכם משיתהו על ארץ מצרים. או סתם איש נבון וחכם, סתכל. יעשה פרעה ויפקד פקידים על הארץ וחימש את ארץ מצרים בשבע שנות שני הסבה. ויקבצו את כל אוכל השנים הטובות. קודם כל, מצייר לו פירמידה. תעשה פקידים בכל מקום, יביאו את זה וזה, מי שאומר את זה, אתה צריך להכריע למעלה. אבל לא רק זה, אלא והיה האוכל לפיקדון לארץ לשבע שני הרעב. רש"י, מה זה לארץ? נסיים את זה עם הארץ, זה לא מרכיב. בדיוק, צריכים לדעת, זה לא פשוט. פרעה מסתכל עליו, אומר לו, תגיד, מאיפה כל הדבר הזה? אתה אומר שלמדת רק תורה, לא אזרחות, לא חשבון, לא הנדסה. מאיפה אתה עכשיו מספר לי את כל הסיפור הזה? אני יכול לדעת? אני חושב, אתה יותר נבון מאשר חכם. עוד לא למדת את החוכמה, אתה כבר נבון? יאללה. אין נבון וחכם כמוך. זה מרוב התפעלות, הוא אמר את זה. איך? מה? אין נבון וחכם כמוך. אני רק שמתי לב רבותיי, ואני חושב שזה נכון. יש הרי אחד מהתירוצים שכולם שואלים, מי מינה את יוסף ליועץ המלך, נכון? אז אחד מהתירוצים מה? חלק מהפתרון. הוא ידע את השימור. הוא ידע לשמור את זה. ידע לשמור. אחד התירוצים אומר שפעם היה דבר כזה שאנשים לא היה להם כסף, אז היה הולך עם איזה אקורדיון. נעמד ליד חצר של איזה עשיר, ומנגן עד שהוא זורק לו כמה פרוטות, ממשיך הלאה. היה פעם ששני עשירים ניגן להם
אחד בין שני החצרות. וכל אחד אמר, בשבילי הוא ניגן. אז התחילו להרים, כמנהג בלבט עם חשובים דפויים. בסוף הלכו לדין תורה אצל נוי דבי יהודה. באו לנוי דבי יהודה, מספרים לו את הכל, אז הוא אמר, אני שומע, השאלה היא למי הוא ניגן. בסדר, קודם כל שלמו דמי פסק. אחרי שהם שלמו דמי פסק, הוא אמר, לא בשלך ולא בשלך, בשבילי הוא ניגן. דמי פסק. אותו הדבר אומרים שיוסף אמר לפרוי, מה חלמת? חלמת זה, מה הם אמרו לך? בנות? לא בנות, שבע שני רעב, שבע שבע. אני אגיד לך, מה חלמת? בשבילי. ואתה ירא פרוי שנבון לחכם. על הדרך הזאת, על הדרך הזאת, שימו לב, יוסף תופר עכשיו מכרז. הוא אומר לו, ואתה ירא פרוי איש נבון וחכם. קודם כל הוא מבקש נבון וחכם. איך עלית על נוסחה כזאת? מה היה צריך להגיד? מילא פרו יתפעל, אז הוא אמר נבון וחכם. מה יוסף אמר? אני מבקש לך, תמצא איש נבון וחכם. עכשיו דבר שני, האיש הזה צריך לדעת, הנדסה, איך לעשות את זה, כי צריכים לעשות את זה ככה, צריך לעשות את זה, בקיצור, הוא בנה מכרז לפי המידות שלו. אחרי שהוא גמר להגיד את זה, אז פרו אמר, שמה, נבון וחכם יש רק אתה. הוא אומר, טוב, בסדר, אם ככה, אז אני אעשה את זה. כן. תכין מכרז תפור. פרק מבית פסוק בית מבית פסוק בית ויאמר הנה שמעתי כי יש שבר במצרים רדו שמה ושברו לנו משם ונחיה ולא נמות רדו שמה ושברו לנו משם ונחיה ולא נמות. נו בטח שאם חיים אז לא מתים, מה ונחיה ולא נמות. ונחיה. אומר הארץ מגורי אביב בשם תהילת השם, מזמור קכ"ג ג', אומר ככה, יש אדם ששאל אותו אתה רעב? הוא אומר לך לא. אתה רואה אותו כזה צימוק, לא רעב. למה? השם ישמור, כשבן אדם מודאג, הוא לא יכול לאכול, הוא לא מרגיש רעב בכלל. הוא לא מרגיש רעב. אומר להם יעקב אבינו, יכול להיות שלא נרגיש רעב, אבל מכזה הרגשה אנחנו בסוף נמות. לכו תביאו אוכל, שנחיה ולא נמות. שלא נרגיש רעב, אבל גם לא נמות מזה. לא להרגיש רעב יש עוד אפשרויות. אם בן אדם הוא מודאג מאוד, אז הוא לא יכול לאכול עכשיו בכלל. הוא לא, שום תאבון. אבל מזה מתים בסוף. כן אמר, ונחיה ולא נמות. גמרא מסכת, כתובו דף חפזיין עמוד ב', מרי בר איסק, ואמרי לה חנה בר איסק, אתה לאחה מבי חוזאה. בא לו אח ממקום שנקרא בי חוזאה, אומר לי, פלוג לי בנכסי דאבא, אתה יודע שאני אח שלך. אז בסדר, אני באתי לקבל חצי מהירושה. אומר לי, לא ידענה לך. מאיפה אתה הגעת פתאום? לא ידעתי, לא מכיר אותך. אתה לקמי דרב חיסדה, אומר לי, שפיר קרומה לך. הכתיב היקר יוסף את אחיו, והם לא הכירו. מלמד שיצא בלא חתימת זקן, הוא בא בחתימת זקן. יפה. מביא בחידושי הרשבץ. למה יוסף הכיר את האחים, הרי גם כשהוא יצא, חלק מהם לא היה להם חתימת זקן. מי אמר? הם היו בני אותו גיל. מה היה? בין ראובן ליוסף היה 6 שנים הבדל. אז יוסף היה בן 17, הוא היה בן 23, בסדר. אבל בין נפתלי ליוסף היה הבדל שנה, מה אתה? אולי שנה. מה? נכנסו בהרבה שערים הוא מתכוון. יפה מאוד, אז זה אחד מהתירוצים. תירוץ אחד, כמו שהוא אמר, הרי הוא קיבל רשימות. אז הוא ידע שזה. תירוץ שני. מה? המפגש הבא שהוא זיהה כל אחד, הוא רשיב אותו. נו. איך הוא זיהה? הם דיברו ביניהם, אז הוא שמע איך הוא מתכוון. תשמע, זה התירוץ הבא. התירוץ הבא הוא... אתה יודע מתי האדם לא מכיר אותו בגלל שהוא יצא בלא חתימת זקן וחזר עם חתימת זקן? לכן הוא לא מכיר. אתה יודע מתי זה? כשהוא לא ידע שזה הוא! אבל כשאתה יודע שזה הוא, גם עם חתימת זקן אתה מכיר אותו. לא קורה לך? אני ישבתי עכשיו שבעה.
לפני חודש. מגיעים אנשים, 30 שנה לא ראית אותם. אתה מתיישב, אתה לא יודע מי זה. פתאום הוא אומר לך, זוכר את ינקי? בטח זוכר. הוא מכיר אותו. מה קרה? הוא אומר לך שזהו, אז אתה יודע. אתה מזהה. הם, הוא ידע שזה הם. הם לא ידעו שזה הוא. אז אבל למה הם לא הכירו? כי היה לו חתימת זקן. פשוט מאוד. רק מה אם ככה יהיה קשה הגמור? אז מה הגמור מביא הראיה מיוסף? הרי מרי בריסק בא ואמר זה שלי, אז הוא אמר אני מרי בריסק. אז הוא אומר זה אני, נו תסתכל עליי. אומרת הגמור, לא, הנה יוסף לא הכירו אותו. מה הקשר? שמה לא הכירו אותו כי הם לא ידעו שזה הוא. פה הוא צועק, אני מרי בריסק. אז זה כמו האחים היה צריך להיות. זה צורך יום. הוא לא ידע שיש לו אח כזה. אז מה זה עוזר? אז מה כאן הוא לא ידע? אז מה הגמרא בכלל מביאה מיוסף? אז מה הגמרא בכלל מביאה מיוסף? גם את יוסף הם לא ידעו שזה יוסף. ולכן הם לא הכירו אותו בגלל ש... זה לא בגלל החתימה. לא קשור לחתימת זקן. אם הוא לא יודע שיש לו אח, אז זה לא קשור לחתימת זקן. פרק מ"ב פסוק ט' רבותיי, ויכר יוסף את אחיו והם לא יכירו, ויזכור יוסף את החלומות אשר חלם להם, ויאמר עליהם מרגלים אתם לראות את ערוות הארץ באתם. למה הוא אמר להם מרגלים? מה הוא רוצה מהם? לסתום להם את הפה, לסתום להם את הפה. לא יבדקו מי הוא. נכון. רשי, זה רשי. וזה מאוד מעניין מה שהוא אומר. אני רוצה להגיד לכם, היה לי השבוע קושייה, ממש לא יצאתי ממנה. אבל רגע, לפני כן, בואו נגמור קודם כל. למה הוא האשים אותם במרגלים? אז דבר ראשון אמרו תירוץ אחד. לא יחקרו עליו. הוא רצה שהם לא ישאלו מי זה. למה אם הם התחילו לשאול ויגידו זה עבד, בא מארץ ישראל, זה יותר מדי קרוב. אז הוא אמר להם, אתם מרגלים, ואם אני רואה אתכם, אני, יש לי שוטרים, עיניים בכל מקום, מצלמות, אל תשאל. אם אתם מדברים עם מישהו, וואי, וואי, וואי. למה? הוא רצה שהם לא ישאלו. זה תירוץ אחד מפורסם. תירוץ שני, התירוץ השני, הוא אמר להם מרגלים, פשוט מאוד. אחד מגיע למשטרה החשאית. מביאו אותך, רואה, אתה... מאיפה אתה? בן אדם במצב כזה, מה אומר? אני מישראל. למה באת? תקנות תבואה. הוא עונה בדיוק על מה ששואלים, הוא מפחד עכשיו. פה הוא מזמין אותם. מי אתם? אנחנו באנו מארץ ישראל, לקנות תבואה, יש לנו אח אחד, יש לנו שבוע... מה זה כל הסיפורים האלה? יותר מדי מדברים. זה נראה לי, מישהו מנסה למכור לי סיפור. לכן הוא אמר מרגלים אתם. אחרת, מה אתם מדברים כל כך הרבה? מה אתם מדברים כל כך הרבה? זה, לכן הוא תפס שכביכול הוא האשים אותם מרגלים. אבל עכשיו באמת רבותיי לשאלה שאני רציתי לשאול. אתם מכירים את הסיפור על זה שכשהקימו את המדינה, אז רצו כל אחד שיעשה תעודת זהות, שאלו כל אחד בן כמה אתה. אז אחד בא לרב, אמר לו, תשמע רב, אני בן 45, שואלים אותי בן כמה אני, אז מה להגיד, בן 50 או 40? אמר לו הרב, למה לא תגיד 45? אז אמר, זה לא עלה בדעתי. אז פתאום, תשמע להגיד את האמת. אז על המשקל הזה אני שואל, למה הם באמת נכנסו מעשרה שערים? לא נכון. לא, שלא יהיה נרע. רשי אומר, אבא שלהם אמר להם, תראה פסוקי ברשי. פסוקי ברשי, מתמינים עצמם שלא יכירו, לפי שציווה להם אביהם, שלא יתראו כולם בפתח אחד, אלא שיכנס כל אחד בפתחו כדי שלא תשלוט בהם עין הרע, שכולם נעים וכולם גיבורים. שואל אותם יוסף, אתם מרגלים נראים לי. לא, מה פתאום? אז למה נכנסתם בעשרה שערים? אז ממציאים לסיפור, באנו לחפש את אח שלנו. באנו לחפש את אח שלנו. וזה סיבך אותם עד הסוף. למה? אח שלכם? מה, אלוף?
לא יודעים, נעלם. אז באתם לחפש אותו, ואם תמצאו אותו, אנחנו נשלם כל סכום. ואם לא ייתנו לכם, נהרוג את כולם. עכשיו תפסתי אתכם לכלא. למה הם לא אומרים את האמת? למה? הוא שואל אותם למה. תגיד, יש לי אבא פנאטי, מאמין בעין הרע. אמר לנו להיכנס, מה אני אעשה לך? זה אבא שלנו. למה לא אמרו את התשובה הנכונה? אני רוצה להזכיר לכם, אתם זוכרים את דובאי? שמעתם פעם על מדינה שנקראת דובאי? אתם זוכרים כמה סוכני חרש הגיעו בכמה טיסות שונות? שתראו לעצמכם, תופסים אותם לפני שהם ביצעו את מה שהם רצו. עומד שם הזה השר המשטרה, בואי נעתה, בואי נעתה, בואי נעתה. למה? מי אתם? אנחנו אחים. מאיפה אתם? מישראל. מה אתה אומר? מה באתם? והם באו בעשרה טיסות שונות. אז הנורמלי ביותר, יש לנו אבא פנאטי, הוא מאמין בעין הרע, הוא לא ירשה לנו לבוא בטיסה אחת. בסדר? במקום זה, באנו פה לחפש את מישהו. הופה, כן, את מי? לא, התבלבלנו, רצינו... סיבכת את עצמך. למה אתה לא מדבר את האמת? למה אתה לא אומר פשוט? עין הרע. איזה אתה מקבל את זה? ואת מה שהם אמרו, כן קיבל. לא, הם אמרו שיוצא שהוא... למה לא? מה הבעיה? בעוד שזה יוצא. אתה יכול להגיד. מה הם אומרים? כן. רמוז. אתה רואה שהם בסוף הגיעו לתירוץ אחר לגמרי, ועל זה הם הסתבכו. זה שאנחנו אחים, רזים שבו נגד העניין. הפרשיות מובאים אומנם בחזל. זה יכול להתכנס פה. אם לא נמצא תירוץ אחר, אני צריך להגיד שפה הם רמזו את זה. אבל בסוף מצאתי שהמסקי לדובית שואל את זה. המסקי לדובית רמדובית פרדו. המסקי לדובית שואל, והמסקי לדובית אומר כך. באמת שהם הלכו לשכם, גם כן יעקב אמר להם אל תלכו בבת אחת? לא. לא, למה לא? הוא לא פחד מעין הרע? הם לא עלו על מטוס. הוא לא פחד מעין הרע? הם לא עלו על מטוס. שהם הלכו לשכם. לך ויש לך אליהם, הנה אחיך רואים בשכם, לא אמר להם לא להיות ביחד. התשובה היא, לא בכל מקום הוא פחד מעין הרע, אבל ארץ מצרים הייתה אבי הוויס. אבי הוויס, הם היו כישופים ועין הרות ומה לא. כל הדיבורים, כל הדברים האלה, מצרים זה היה המקום. לכן הוא אמר להם שאתם, אם מצרים תכנסו בעשרה שערים. שמה אני מפחד מעין הרע. הם הגיעו למצרים, הם הגיעו למצרים, שואל אותם מלך מצרים. הם לא יודעים זה יוסף, זה מלך מצרים, כן? למה באתם בעשרה שערים? מרגלים אתם! אם לא, אז למה באתם בעשרה שערים? מה הם יגידו לו? כי הארץ שלך מלאה עין הרע. זה לא היה לעניין. לכן הם העדיפו למצוא תירוץ אחר. כך אומר המסקי לדוד. ויקח את שמעון מבית חפדלת. רבותיי, מה? עין הרע, בלי להזכיר למה. טוב. מבית חפדלת, ויסוב מעליהם, ויבק וישור עליהם, וידבר עליהם, ויקח מאיתם את שמעון ויאסור אותו לעיניהם. רוצים לשמוע עבור של התפארת שלוימה. התפארת שלוימה זה רב שלוימה מרדומסק. הוא אומר, ידוע שמאיפה בא כל הבעיות של הקדושה? שמיר עשה עיניים. אחד שלא שומר על העיניים, מכאן מגיע כל הבעיות של הקדושה. אם שומר על העיניים, מה פתאום שיהיה לו בעיות של קדושה? איפה לומדים את זה? היה הקדישה. הנה הקדישה היא בעיניים על הדרך. היה הקדישה היא בעיניים על הדרך. העיניים על הדרך זה גורם את הקדישה. אומר התפארת שלוימה, ויאסור אותו. מה זה ויאסור אותו? את האות ברית קודש. איך אפשר לאסור אותו? התשובה היא, לעיניהם. אם אתה עוצם את העיניים, אז אתה אוסר את האות ברית קודש, אתה יכול לשמור את הברית. פרק מבית פסוק למדבר, אומר להם יעקב אבינו, מה עשיתם לי? ויאמר עליהם יעקב אביהם עוד יתקום, אה? עוד יתקום.
ויאמר עליהם יעקב אבי אבות, אישי קלתם, יוסף איננו ושמעון איננו ואת בנימין תיקחו, עליי היו כולנה, מה זה אותי שיקלתם? אומר רשי, מלמד שחשדן, שמה הרגו או מחרו כי יוסף. אז למה כשיוסף, אז הוא לא אמר להם כלום? פה, פתאום, איי, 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 אתם. מה קרה? למה אז הוא לא אמר? הוא אומר, המסקי לדוביד. שם, הוא יכל להאמין להם, זה היה 50-50. הוא אולי חשד בהם, אבל יכול להיות, הסיפור שלהם נראה אמיתי, הביאו את זה. פה, הם באים ספרים לו ככה. האיש הזה עד שלמה עשה לנו, הוא אומר לנו שאנחנו מרגלים, לקח את שמעון. יעקב ישר מתחיל לחשוב בכך. הוא אומר שאתם מרגלים, אז הוא נתן לכם ללכת לקחת את שמעון? עד שתביאו את בנימין? מה אני הייתי עושה אם הייתי חושב שהם מרגלים? כולם. עושה את כולם, שולח אחד להביא את בנימין. דבר נוסף. הוא אמר שאתם מרגלים, והוא שלח אתכם רק בשביל להביא את בנימין, והוא נתן לכם חמורים מלאים תבואה. אם הוא רוצה שתחזור, אני צריך לתת לכם כל אחד רק 2 קילו. לא נראה לי, משהו פה לא נראה בסיפור. לכן הוא אמר להם, אותי שיקלתם, עכשיו הוא חשד אותם. ואמר, הסיפור לא היה, זה לא מריח. וכסף משנה תיקחו בידכם, פרק מג' פסוק י"ב, ואת הכסף המושב לפי המתכותיכם תשיבו, אולי משגרו. למה כסף משנה קחו בידכם, אומר רשי, אולי עלה השער. ואת הכסף המושב בפי המתכותיכם, זה תחזירו. אז כמה פעמים לקחו כסף? שלוש פעמים. שואל על זה הרב אלצ'רי, רבי זכריה אלצ'רי, מהספר שולחן מלכים. תגיד, יכול להיות שהוא פחד שהשער עלה בפי 2? ככה עולה השער? פי 2? לכן הוא אומר משהו אחר. הוא אומר, זה יכול להפוך לו את הקלטת? הוא אומר שאם יוסף יגיד שאתם גנבתם את הכסף, אז הוא יבקש כפל. לכן תקחו כפל. ועוד פעם אחת בשביל לקנות תבואה חדשה. זה לא קשור לעלה עכשיו. נכון, לא כמו רשי. נכון, לא כמו רשי. דבר נוסף מהספר הזה, כתוב כאן, בפרק מ"ג, פסוק כ"ג, ויאמר שלום לכם, אל תיראו אלוקיכם ואלוקי אביכם, נתן לכם מטמון בהמתכותיכם, כספיכם בא אליי, ויוצא עליהם את שמעון. תגידו, הוא לא שיקר פה? מה? יוסף הצדיק לא שיקר פה? מה זה נכון? אלוקיכם ואלוקי אבותיכם נתן לכם מטמון, כספיכם בא אליי. זה לא נכון. יכול שהוא בא והחזיר. אומר על זה הרב רבי, הגאון רבי יחיה בדיחי, שוב פעם מהספר שולחן מלכים, אומר הרב רב חיים, מזל טוב. אם אתה בא בשעה כזאת, סימן שהיה שמחה. ברוך השם. אומר הרב בדיחי, אומר הרב בדיחי, אתם שומעים שכתוב שמצרים לא הייתה מדינה עשירה. רק לפני שהיהודים הגיעו, פתאום הקדוש ברוך הוא זרק עליהם מלא כסף. למה? כדי שהיהודים יהיו משועבדים בידי אומה, לא אומה שפלה. אלא אומה עשירה. ולאן כל הכסף הזה הלך בסופו של דבר? ליהודים. זה מה שכתוב פה. אלוקיכם ואלוקי אביכם נתן לכם מטמון בהמתכותיכם. כספיכם בא אליי. כל מה שאני עושה פה למצרים זה כספיכם. מי הביא את זה הנה? אלוקי אבותיכם. לכן זה שלכם באמת. זהו. עכשיו, זה נגלה פה, אין לי כוח כבר להגיד. מה? רבינו בחיים. סוף הפרשה כתוב שיש 2,000 פסוקים, כמה כתוב? 25.
25. למה אתה אומר ככה? פסוקים? פסוקים, פסוקים יש קוף ממבב. נכון. ותיבות 2000 חף ה. חנוכה. אז השאלה אף פעם הוא לא סופר את התיבות, הוא תמיד רק סופר את הפסוקים. אז שלח בן דוד שלי, הרב גבי רוזנבוים, שולח שככה, נר זה 250, כפול 8 ימים, זה יוצא 2000, ועוד כף ה', אז זה 25, לכן הוא אמר פה, והתיבות 2000 חף ה'. תגיד לך שחנוכה היום. זה כמו של הגוי. מה? הגוי אומר את זה? כן. טוב. עכשיו נעבור קצת לחנוכה, מה שיהיה לי כוח להגיד, אתם אחרת תצטרכו לראות לבד את השאר. עוד לפני חנוכה, יש לנו הפטרת חנוכה. זה יהושע הכהן הגדול. השטן עומד על ימינו לסתנו, אומר הרב אוזנר, שליטה, מה זה והשטן עומד על ימינו לסתנו? כתוב, אורך ימים בימינה בשמאלה, עושר וכבוד. אז מה זה, מה לומדת הגמרא, מה זה בימינה ובשמאלה? למה ימינים בה שלומדים תורה לשמה, אז זה אורך יומים. והמסמילים בה, זה אלה שלומדים תורה שלא לשמה, אז מקבלים רק עושר וכבוד. אומר הרב אוזנר, אם יהושע הכהן הגדול היה לומד תורה שלא לשמה, השטן לא היה, הוא שגע אותו. איפה השטן משקיע את כל הכלים שיש לו? בלשמה. זה מי שלומד תורה לשמה. ממילא. השטן עומד על ימינוי לסתנוי. למה השטן בא דווקא אליו? כי הוא שייך לימין, שהוא לומד תורה לשמעה. שם השטן בא להילחם הכי חזק. כל הגדול מחברו, יצרו גדול, אימן. עכשיו נזכרתי, היום בבוקר הייתי אצל רב חיים קניאבסקי, אז סיפר לי שי אפשטיין, סיפור מאוד מעניין. אתם יודעים שרב חיים, עכשיו שנפטרה הרבנית, אז הוא ביקש מהבן שלו לעבור דירה לידו. הבן שלו מרחוב נחמיה עובר לאותו בניין, אותו קומה. עשו מעבר. ועוד מה, עוד גם כן, עשו שם מעבר גם כן. אז הזיזו את מי שיודע, את החדר החיצוני הזה שנכנסים, אז עשו שם קיר. דרך המדבר. עשו שיפוצים כל מיני. מספר לי רב שי אפשטיין, לילה אחד, ורב שי אפשטיין, רב חיים מבקש ממנו לישון איתו לפעמים. אז הוא אומר, בליל שבת האחרון, אמצע הלילה, רב חיים קם. רב חיים קם, אז שי אפשטיין אומר לו, הרב, מה קרה? אז הוא אומר, שוקי עושה פה שיפוצים, רציתי לראות אם הוא שבר את הקיר הזה. על איזה קיר הוא רצה לראות אם הוא שבר? שיוצאים מהחדר של רב חיים, אתה רואה קיר מולך. אתה יוצא מהחדר של רב חיים, לצאת מהבית. אתה רואה קיר מולך. את הקיר הזה הוא הלך לראות אם הוא לא שבר. הוא עובר שם 10 פעמים ביום, 20 פעם ביום, כמה פעמים? את הקיר הזה הוא הלך לראות אם הוא לא שבר. ואז שאל אותו אפשטיין, מה בדיוק הקיר הזה משנה? אז הוא אמר לו שהחידו היה פעם באיזה מקום, ואמרו לו על אישה מסוימת שהיא מתנהגת שלא בצניעות. היא הולכת עם אנשים זרים. אז החידו קרא לה ונזף בה, והיא זלזלה. מה עשה החידו? הוציא ספר חומש וקרא לפניה פרשת סוטה. וכשהיא יצאה מהבית, היא נפלה במדרגות ומתה. הקהילה, זכר לנס הזה, ציפו את המדרגה הזאת בזהב. שיזכרו את הנס. מה זה קשור לפה? הוא אומר, בזמנו הוא כתב הרי את קונטרס קרני חגבים, והוא לא ידע איך נראה חגב. כן, הוא כתב, הוא לא ידע למעשה, הוא לא ידע איך זה נראה. אז הוא ביקש מהבת שלו להביא לו ספר טבע. אז היא אמרה, אבל לא לומדים על חגב. מה קרה? בשבס הגיע חגב, נעמד, הוא ראה, היה לו סבלנות לחגב הזה, עד שהוא גמר לראות כל מה שהוא צריך, והחגב אף. איפה החגב עמד? על הקיר הזה. לכן היה אכפת לו אם הקיר הזה נשאר, או ששוקי שבר אותו. אבל זה שני דברים מדהים. קודם כל, שהוא מספר בעצמו את הסיפור הזה. אבל חוץ מזה, אז זה הקיר מול החדר שלו. הוא הראה לי על איזה קיר הוא הראה לו. אז מה? הוא בא לראות, בשבת בלילה הוא נזכר לראות אם הוא לא שבר את הקיר הזה. כנראה שהוא שקוע בתורה, זה עד הסוף. עכשיו סיפר שפעמיים אחרי דבר. כן,
עכשיו לא שמעתי פעמיים או לא, אבל... לא, הרב סיפר. אני יודע. מה אני סיפרתי, אני יודע. מה שמעתי עכשיו אני אומר. אנחנו עוברים משהו על הלל. הרב ישראל מלכה שלח פה. נדרי להשם השלם נגדדה לכל עמו, יקר בעיני השם המבטא לחסידיו. אז הוא אומר ככה. נדרי להשם השלם, בן אדם עושה נדרים להשם, מה הוא משלם? הוא עושה סוכנה, ציציתנה, אבל זה נגדנה לכל עמו, זה לא כזה חוכמה גדולה. למה? זה כולם רואים ואתה נהנה שרואים. זה נגדנה לכל עמו. אז מה יקר בעיני השם? כשזה המבטא לחסידיו. כשבן אדם עושה מצווה שקשה לו, אז זה יקר בעיני השם. שכולם רואים וכולם יודעים, זה לא כזה קשה. אתה יודע, אתה מקבל כבוד, אתה מקבל הערכה, אתה מקבל מעמד. אבל כשאף אחד לא רואה, זה דבר גדול. אז הוא אומר דוגמה. בן אדם הולך ברחוב, יש לו שם איזה קטע של שמירת העיניים, אף אחד לא ידע אם הוא יסתכל או לא. זה המבטא לחסידיו. זה יקר בעיני השם. יש בן אדם בא לאיזה מקום, יש לו איזה חתיכת לשנורת עסיסית, אבל משהו, משהו. והוא שותק. אף אחד לא יודע שהוא שותק. אף אחד לא יודע שהוא שותק אפילו. זה המבטא לחסידיו, זה יקר בעיני השם. זה מהרב ישראל מלכה לגבי ההלל. אנחנו עוברים לחנוכה עצמו. בספר תחלת מרדכי, מביא הרב מרדכי דרוקר מהזוהר הקדוש פרשת ויחי, כתוב כי כל ביתה לבוש שנים, אומר הזוהר אל תקרי שנים אלא שניים. מה זה? מילה ופריאה, תלית ותפילין, נר חנוכה ומזוזה. מה זה? אומר הרב דרוקר מאוד יפה, יש לנו מצוות לא תעשה, זה להתרחק מהעבירה. יש לנו מצוות עשה, זה לעשות את המצוות. אתה עושה גם את זה וגם את זה, זה השלימות. בא הזוהר הקדוש ואומר, תקשיב, יש פה עניין של שניים, לא שנים, אלא שניים. מה זה שניים? מילה ופריאה. יש מצווה, מילה. מה זה מילה? להסיר את הרע. החלק האורלה, תסיר אותו. אבל מה זה פריאה? זה כבר העשה טוב. כאן אין עניין להסיר את הרע. זה העשה טוב. זה שניים. יש לך תלית ותפילין. מה זה תלית? ולא תטור, אחרי לבבכם. מה זה תפילין? או, תפילין. זה לזכור את הקודש ברוך הוא. זה עשה ולא תעשה. איזה עוד שניים? נר חנוכה ומזוזה. נר חנוכה מה זה? שהכריתו את היוונים. זה להחריט את הרע. מזוזה מה זה? לזכור את השם. הנה לך, שני הדברים. אבל מביא במחילתא כתוב, נר חנוכה בשמאל, מזוזה בימין, ובעל הבית בטלית מצויצת באמצע. מה זה? אומר על זה הרב דרוקר. הנר חנוכה בשמאל זה להחריט את הרע. המזוזה בימין זה עשה טוב. והבעל הבית עם הטלית מצויצת באמצע, למה? כי בטלית יש את שני הדברים. מצד אחד יש... ולא תטורו אחרי לבבכם. מצד שני, תחלת דומה לים, ים דומה לרקיע, ורקיע דומה לכיסא הכבוד. לכן בעל הבית עומד באמצע, תלית מצויץ, זה שני הדברים. זה משהו אמצעי בין הנר חנוכה למזוזה. הרב תפארס שלוימה, הרב מרדומסק, שואל, למה רק פורים וחנוכה השתיירו ממגילת הענית? מה קרה לכל השאר? היה מלא מלא ניסים. אז למה לא, למה הכל נמחק? וגם לעתיד לבוא, חנוכה ופורים יישארו. למה? אז הוא אומר עוד דבר. כתוב, זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטי פיו. זרע ישראל עבדו, בני יעקב בחיריו. מה הקשר... מופתיו ומשפטי פיו, משפטי פיו זה מצוות, זה המשפטים. בגלל זה זכרו נפלאותיו, איך זה הולך ביחד? הוא אומר פשוט מאוד. כשעשו חנוכה, היה חנוכה כזה נס גדול, מיד תקנו נרות. יש נרות, יש גם משנה, יש גם גמרה. יש גמרה, יש שולחן אורוך, יש טור, יש דיבורים, יש תורה. זה כבר לא יישכח לעולם, זה כבר נהפך להיות חלק מהתורה.
שהקדוש ברוך הוא עשה להעניק לעם ישראל עוד חלק בתורה, אז הוא עשה להם נפלאות. זכרו נפלאותיו אשר עשה, איך תזכרו? התשובה היא, מופתיו ומשפטי פיו. ככה זוכרים. לכן חנוכה ופורים שיש על זה תורה, הם לא ישקרו לעולם. מה? נכון, הם לא ישקרו לעולם. אבל לא כל מה שהיה במגילת תענית, זה לא. אז אתה יודע שיש על זה שאלות גדולות, איך יכול להיות דבר כזה? גם על חנוכה, אבל כתוב שרק לשנה אחרת הם שקרו. כי לשנה אחרת אתה מרגיש, ודברים אחרים שמגילה תענית לא הרגישו בשנה אחרת. אז לכן זה התבטל, זה לא התבטל מיד. היה מגילה תענית. בסוף ביטלו את הכל. ולא מהסיבה הזאת. לא יש לי יום אחד פנוי. טוב. אנחנו בזה נסיים. יש כאן עוד מה להגיד, אבל הכוחות שלי כבר התעייפו להיום. אז שיהיה לכולם חנוכה שמח, ונתראה בעזרת השם בבריאות.